שלום וברוכים הבאים, אני איתי. מה נשמע? ועל זה רציתי לדבר איתכם בשיעור הזה. מה נשמע? בסדר? מה שלומך? טוב? תודה? על פניו דיאלוג פשוט, קצר, אבל בגרמנית יש משהו שצריך לשים לב אליו. בואו נסתכל. נתחיל בשפה הרשמית. Guten Tag, wie geht es Ihnen? שלום, מה נשמע? Es geht mir gut, danke. Und Ihnen? אני בסדר, תודה. ואתה? Auch gut, danke der Nachfrage. גם טוב, תודה ששאלת. עכשיו אם נתרגם את זה בצורה מילולית, בעצם מה ששואלים זה איך הולך לך. Wie geht es Ihnen? איך הולך לך? והתשובה היא Es geht mir gut, הולך לי טוב. ולכן אי אפשר לענות על שאלה איך הולך לך עם אני טוב ואתה, אלא הולך לי טוב ולך. כן? אומר, es geht mir gut, danke, und Ihnen. לא und du, אלא und Ihnen. עכשיו נסתכל לצורה הלא רשמית. Hallo, wie geht's? היי, מה נשמע? Gut, danke. Und dir? טוב, תודה. ואתה? Auch gut, גם טוב. ופה אנחנו רואים את זה שוב. Wie geht's? זה הצורה המקוצרת של Wie geht es dir? אז איך הולך לך שוב? Gut, danke, טוב, תודה. Und dir. ולך. לא אומרים und du, אלא und dir. והתשובה, auch gut. זהו, עכשיו אתם יודעים איך לנהל את הדיאלוג הקצר אבל יומיומי הזה. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לרשום אותם בתגובות ואני אשמח לענות. תודה ועד השיעור הבא.